שלום לכם, צופים יקרים. היום בשיחתנו נדבר מעט על אבותינו הקדושים, בעיקר על אברהם העברי, אבי האומה הישראלית, ומעט גם על יעקב אבינו ורחל אמנו. והנה, אומרים לנו חז"ל במשנה באבות, איזהו חכם, זה שלומד מכל אדם, שנאמר, מכל מלמדי השכלתי. איזה הוא חכם? זה שלומד מכל אדם. אני אספר לכם מעשה שסיפר לפני עשרות שנים מרן הרב עובדיה יוסף שליטה, שיבדל לחיים ארוכים, על אדם אחד שהיה בחלב. חלב זה בסוריה. יהודי שומר מצוות, עובד למחייתו. כל בוקר היה קם מוקדם מאוד והיה הולך לתפילת הנץ. על הבוקר נוטל את הידיים עם הכלי הזה שנקרא נטלה, שלוש פעמים לסירוגין, להוריד את רוח הטומאה מהידיים. לאחר מכן, אחר שהיה מסתדר, היה מברך את ברכות השחר, מניח תפילין, ודאי מתעטף קודם בטלית, לאחר מכן מניח תפילין, והולך מעותר בטלית ותפילין לבית הכנסת. ושם מתפלל את תפילת הנץ, תפילת הוותיקין המשובחת ביותר. לאחר התפילה, היה לו סדר של לימוד. דבר ראשון, חוק לישראל. זה מין סדר מיוחד בספר שנקרא חוק לישראל. סדר הזה מסוים ומיוחד להיקף הלימודים שהאדם צריך ללמוד בכל יום. הוא מתחיל בתורה, לאחר מכן בנביאים, כתובים, משנה, תלמוד, לאחר מכן זוהר קדוש, הלכה ומוסר. שמונה חלקים בתורה מצומצמים בתוך ספר שנקרא חוק לישראל, שנמצא בחנויות התורניות. אפשר, אדם שרוצה לקבוע לעצמו את תמן התורה, יכול לרכוש את הספר הזה, וכל יום ללמוד את היום. זה מסודר לפי ימים, ימי השבוע. והנה היהודי הזה במשך חצי שעה היה לומד את החוק לישראל, לאחר מכן היה פותח את הגמרא, את התלמוד הבבלי, ולומד דף שלם של גמרא. לאחר מכן היה פותח שולחן ערוך למעשה לדעת את ההלכות איך לקיימם. במשך שעתיים לאחר התפילה היה נשאר בבית הכנסת לומד תורה. חוזר הביתה, אשתו הייתה מכינה לו ארוחת בוקר, מין חביתה, קצת סלט, קצת גבינה, ואז תוך כדי היה הולך נוטל ידיים, ועושה המוציא לחם מן הארץ, ואוכל יאכלו ענבים ויסבאו. תוך כדי אשתו אומרת לו, בעלי, אני לא מבינה, אתה יש לך חנות, השעה 10 בבוקר, מתי תפתח את החנות? אומר לה, הקדוש ברוך הוא זן את הכל, הוא זן אותי, הוא מפרנס אותי, הוא מחלקל אותי, אני לא דואג, אני בוטח בו. והנה, יצא לעבודה. תוך כדי שהוא מגיע, היה לו שם מין חנות קטנה בשוק, הוא היה מתמצא באבני חן. לא שהיה לו אבני חן, היה מתמצא, מין סוחר כזה, שכשהיו רוצים לקרוא, היו פונים אליו. היה מתמצא, מין שמי לאבני חן. יום אחד, באותו יום, הוא מגיע לחנות שלו, ואז הוא רואה ערבי אחד עומד מחוץ לחנות. הוא שואל אותו, סליחה, מי אתה? אמר לו, אני חלילי מחברון. מה אתה רוצה? אמר לו, אני שמעתי שאתה מתעסק באבני חן. אמר לו, כן, יש לי משהו להראות לך. בסדר, בוא כנס. הוא פותח לו את הדלת, הם נכנסים פנימה, הוא סוגר את הדלת. זה אותו חלילי מחברון, היה לו תרבוש, תרבוש על הראש. הוא מוציא את התרבוש הזה גדול מאוד, הוא מוציא ממנו עוד תרבוש, ועוד תרבוש. 1, 2, 3, 9 תרבושים, ככה יוצאים מהראש. בעשירי, הוא מוציא מתוך התרבוש יעלום גדול. העיר לו את כל החנות, איזה יופי. ככה יעלום כזה נפלא. אומר לו, אני רוצה למכור את זה. מסתכל אותו יהודי, לוקח את האבן שלו ככה, בודק טוב. אומר לו, היעלום הזה אני לא ראיתי כמוהו. אני לא יודע אם יש לכל עשירי חלב כסף לשלם עבור היעלום הזה. זה יקר מאוד. והנה, מה עשה? אמר לו, תן לי כמה ימים, אני אברר לך. כמה תיתן לי? אמר לו, אני אתן לך אחוז. למשל, אם זה שווה מיליון דולר, אני אתן לך 10,000 דולר. זה אחוז אחד אתה תקבל על המחירה. טוב, מה עושה אותו ערבי? לוקח את אותו יעלום ואת אותם 9 תרבושים מכניס פנימה חזרה והולך לדרכו. זה היהודי הזה עשה קצת סבב בין הסוחרים, הודיע להם, סיפר להם על היעלום. למחרת עוד פעם הוא קם בבוקר, מודה אני לפניך מלך חי וקיים, ישר נוטל את הידיים להוריד את רוח הטומאה, ואומר את ברכות השחר, מתעטף בטלית, מניח תפילין, הולך לבית הכנסת, מתפלל תפילת ותיקין את נס החמה. לאחר מכן יש לו את הסדר שלו, חוק לישראל באותו יום, דף מהתלמוד הבבלי, לאחר מכן שולחן ערוך, הוא מגיע הביתה, היום אשתו הכינה לו בצע עין, קצת סלט, קצת גבינה,
טוב, הלך לעשות, המוציא לחם מן הארץ, בצה, אכל, יאכלו הענבים ויסבאו. אומרת לו, אשתו, אני לא מבין לבעלי, שעה 10 בבוקר. מי פותח חנות בשעה כזו? אמר לה, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון, הוא זן אותי, הוא זן את כל העולם, הוא מפרנס אותי, אני לא דואג, אני לומד את תורתו, אני מתפלל תפילות טובות, אני לא דואג. והנה היהודי הזה יוצא לדרכו אחר שמירך ברכת המזון, בדרך לעבודה שלו היה מין מלון גדול שם. הוא רואה שם התקהלות, המון אנשים, המון עם נמצאים שם מחוץ למלון. הוא רואה, הוא שואל מה קרה, אמרו לו איזה ערבי אחד אתמול בלילה מת. שאל, איך קוראים לו? לא יודעים. הוא מסתכל שם, הוא רואה את הערבי הזה שוכב מת שם, הגופה שלו שקל. ותוך כדי מתברר שקוראים לו חלילי מחברון. זה אותו חלילי עם התרבוש. מה קרה? אותו ערבי שעה באותו בית מלון כמה שבועות, והוא לא שילם להם כלום. אז אמרו בעלי המלון לשוטרים, אל תיקחו אותו, הוא לא שילם לנו, הוא חייב לנו. אז בדקו בכיסים, לא היה לו כלום. אמרו, מה נעשה? נמכור את הבגדים שלו. נמכור את הבגנים, ניתן מה שצריך. טוב, עמד שם איזה קצין אחד, כל האנשים שם לקחו את הג'לביה שלו. הוא לקח מין מקל גדול, הרים את הג'לביה באוויר. מי רוצה לקנות ג'לביה? אחד אומר, 5 בישליק. בישליק זה כמו שקל. כן, 5 בישליק. הוא אומר, 10 בישליק, 15 בישליק, יש 20 בישליק. יש מי שיוסיף? יש מי יוסיף? לא. על האונה, על הדו, על הטרה. מה זה אולה? 1, 2, 3. בכבוד, בוא תיקח. תפדל, בוא תיקח את זה. הוא בא, לוקח את זה, משאיר את הכסף, 20 בישליק. טוב, הרימו את הדבר השני, מה זה? היה נעליים, נעליים של מת לא נוגעים, אבל הם מכרו שם את הכל. תוך כדי, מרימים את הנעליים באוויר. מי רוצה? 5 בישליק, 10 בישליק, 15, 20 בישליק. יש מי שיוסיף? מי יוסיף? לא. על האונה, על הדו, על הטרה. בוא, בכבוד, תפדל. הוא נותן לו את הנעליים, הוא משלם לו עוד 20 בישליק. פתאום הרימו את התרבוש. עכשיו היהודי הזה, הלב שלו פועם חזק. ייתכן שיש מישהו שיודע שיש שם יהלום? כן או לא? איך שהרים את התרבוש, בא אותו יהודי, אמר לו 10 בישליק. השני אמר 15. עוד אחד אמר 20. אמר 25 בישליק. פתאום אמר 30. הוא נבעל, אולי הוא יודע? 35. אמר 35 בישליק. על האונה. על הדו, על הטרה. בוא תיקח. אותו יהודי מתקדם שם לקצין, הוא לוקח את התרבוש הזה, שם לו על הראש, חזק, כולם שמחים, צוחקים. אז אמר כך, צוחק מי שצוחק אחרון. הוא, כך, הלב שלו מאוד פה, הוא מתרגש ביותר, הוא מתקדם לכיוון השוק, לאן, לחנות שלו. הוא פותח את החנות, נכנס פנימה, סוגר, אחר כך מוציא, קח את התרבוש, והתחיל להוציא שם. עוד תרבוש ועוד 5, 6, עד התשיעי, בתשיעי הוא פתאום מוצא את היהלום, העיר לו את כל החנוץ. היהלום, הערבי מת, זהו, היהלום עכשיו שלו. לא 100%. הוא חוזר הביתה, אומר לאשתו, תדעי לך אשתי, הקדוש ברוך הוא זן את הכל. איזה סיפור נחמד, מבטא דבר עצום, אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. מפה אנחנו רוצים לפתוח את שיחתנו, אולי הקדמה קצת ארוכה, אבל היה המאמין הגדול אברהם אבינו. אתם יודעים אברהם אבינו מי היה? הוא חי בדור כזה קשה, 10 דורות מאדם ראשון ועד נוח, ו10 דורות מנוח ועד אברהם. אברהם אבינו חי בדור שכל העולם היו עובדים עבודה זרה, היו משתחווים לפסלים, לאלילים, כמעט אף אחד חוץ מישיבת שם ועבר בודדים בעולם שידעו על קיום השם. אברהם אבינו מתוך עצמו גילה את האמונה בקדוש ברוך הוא. בגיל 3 התחיל להכיר את הקדוש ברוך הוא, ואומר הכסף משנה בגיל 48 הכירו יפה. וכשהכיר אותו, אבא של אברהם אבינו היה תרח. תרח היה משנה לנמרוד. נמרוד היה המלך באותו זמן. נמרוד היה מורד בקדוש ברוך הוא. דבר קשה ביותר. יום אחד ראה תרח שאברהם אבינו הולך אחר האמונה בקדוש ברוך הוא. מה הוא עשה? הוא הלך והלשין על אברהם לנמרוד. מה עשה נמרוד? לקח את אברהם אבינו ושם אותו בכלא. ואמר לשר של בית הסוהר, אל תיתן לו שום אוכל, שום משקה, כלום, שימות שם. טוב, חלפה שנה. יום אחד באו העבדים של נמרוד, אמרו לו, תדע לך, אנחנו ראינו בהצטגננות שלנו שזה אברהם, הוא מסוכן מאוד, יכול להיות שהוא יבלע את כל הממלכה שלך. הוא קרא לשר בית הסוהר, אמר לו, אתה זוכר את האדם הזה ששלחנו לכלא לפני שנה? כן? לך תביא אותו. אומר לו, אדוני, אבל לא, הוא לא אכל, לא שתה שנה, הוא מת. אמר, תראה, אם הוא מת בסדר, אבל אם הוא חי, תביא אותו. יורד שר בית הסוהר למטה שם לכלא הזה,
הוא רואה את אברהם אבינו חי, כולו חי ובריא, שואל איך אתה חי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מסובב הסיבות, הוא יחיה אותי. ישר קיבל עליו שר בית הסוהר את האמונה בקדוש ברוך הוא. הוציא את אברהם אבינו, ואברהם אבינו נלקח לנמרוד. מה עשה נמרוד? אמר לכל האנשים של העיר שנמצא שם, כל אחד יביא קרשים ועצים הרבה הרבה, ותיקחו אותם לכפר שנראה אור כסדים. אור כסדים זה כפר על שם האור, זה האש שבערה שם. שלושה ימים ולילות הבעירו שם אש חזקה ביותר. ואז לקחו דבר שנקרא תרבוקו. מה זה? מין עץ כזה שמשוך אחורה. משוך אחורה בצורה כזו, מתוח. ואז שמו את אברהם אבינו פה על העץ, שחררו את העץ, הוא עף לתוך האש פנימה. ובמשך שלושה ימים ולילות היה מסתובב בצורה ניסית ופלאית בתוך האש. פלאי פלאים, כולם נדהמים. וזה שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, בתפילת שחרית, מי שזוכה להתפלל, אני אקריא לכם את הנוסח. אנו אומרים את המילים הללו. אתה הוא השם האלוקים, אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כסדים. הוצאת אותו מהתנור הזה של אור כסדים. ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו הנאמן לפניך. כך אברהם אבינו, הוצא מהתנור הזה שנראה אור כסדים. איך? אחרי שלושה ימים ולילות שאברהם אבינו מסתובב שם, יש לו איזה מיזוג אוויר מיוחד. באו לנמרוד, אמרו לו, האדם הזה חי בתוך האש. אמר להם, אני רוצה לראות. הוא הגיע שם לאור כסדים, הוא רואה את אברהם מסתובב בתוך האש. אמר לו, בבקשה, הוא צועק לו, תצא החוטה, תצא. יוצא אברהם אבינו, איך שהוא יוצא, כולם משתחווים אליו. בא נמרוד, העריך אותו מאוד. אמר לו, עכשיו אני מאמין בך. אני יודע שיש לך כוחות. מה הוא עשה, נמרוד? יש אומרים שאליעזר, עבד אברהם, זה היה הבן של נמרוד, ויש אומרים, העבד של נמרוד. נתן לו את אליעזר, שיהיה עבד לאברהם. ואז אברהם אבינו התחיל לפרסם את האמונה בהקדוש ברוך הוא, היה מסתובב בערים, בכל הארצות, ומסתובב ומספר לעולם, שיש בורא לעולם. יום אחד הגיע אברהם אבינו, הוא ראה אדם אחד זקן, כבן 70 לערך. אמר לו, הוא ראה שהוא בא לקנות פסל. אמר לו, סליחה, אדוני, אני ראיתי אותך לפני יומיים אצל ארן אחי, קונה שם בבית מסחר פסל. למה אתה צריך לקנות עוד פסל? אמר לו, גנבו אותו. גנבו את הפסל הזה. אמר לו, את עצמו לא יכול לשמור. אותך הוא ישמור? אמר לו, אז למי יעבוד? אמר לו, תעבוד לקדוש ברוך הוא, לאלוקים שאין כמוהו. מסובב הסיבות. הוא בורא את הכל. מה להגיד? תן לי כמה מילים. ענה לו, תגיד כך, השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. כך, וכך היה מפרסם את האמונה לעולם. התורה הקדושה אומרת, והייתה אשל בבאר שבע. בבאר שבע. מה זה והייתה אשל? אשל זה ראשי תיבות א', אכילה, שין, שתייה, למד זה או לינה, כוונה לישון, או לוויה, ללוות את האורח. אברהם אבינו היה לו אוהל ענק באמצע העולם, והאוהל הזה, אברהם מגייר את האנשים, וסייע מגייר את עין האנשים. וכך אברהם אבינו באוהל הזה נמצא, ומשרת את האנשים. כל אדם שהיה נכנס היה מקבל ארוחה ברמה גבוהה ביותר, ולא צריך לשלם, בחינם. לא צריך בכלל לשלם. היה אומר לו אברהם אבינו, רק תגיד ברכת המזון. אותה ברכת המזון שתוקנה אצל אברהם אבינו, כנראה הייתה ברכת המזון קצרה ביותר, תגיד ברכת המזון. ואז לא צריך לשלם. יום אחד נכנס אדם אחד לאוהל של אברהם אבינו, היה זקן מופלא כבן 90. נכנס פנימה, יושב לפניו אברהם אבינו, מתחיל להסביר לו על האמונה בקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, הוא ברא אותך, הוא ברא אותי, הוא ברא את נמרוד, את כולם הוא ברא, הוא מסובב הסיבות. ואז פתאום האדם הזה מוציא לאברהם אבינו פסל מהכיס, הוא מרים לו את הפסל, אומר לו הזקן הזה, אבא שלי אמר שזה ברא את העולם. אומר לו אברהם אבינו, אדוני, אתה נראה עדיין עם חוכמת חיים, זה פרה את העולם, זה חתיכת עץ. אבא שלי, תרח, היה לו בית מסחר, ראיתי איך הוא בונה את העצים האלה. ואז האדם הזה עקשן, יושב עמו אברהם אבינו 6 שעות, מנסה להסביר, לשכנע אותו, לא מקבל כלום. מה עשה האדם הזה הזקן? קם לצאת. איכשהו יוצא החוצה, ישר נגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אומר לו, אברהם, אברהם, איך אתה נותן לו ללכת? אמר לו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך ש6 שעות אני יושב איתו, משכנע אותו, הוא לא מקבל מאומה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא לאברהם, אברהם, 6 שעות? אני מחכה לו 90 שנה שיתקרב אליי, 90 שנה אני מחכה לו, ואתה תוך 6 שעות מתייאש?
שמע את זה אברהם, קם, רץ אחר הזקן הזה. אמר לו, בבקשה, אדוני, תחזור, תיכנס, ישר הכיל אותו. אמר לו, תאכל, תשתה, אני אטפל בך, אל תדאג לכלום. שם לו, סידר לו מיטה, מטפח אותו במשך 3 ימים ככה, משתדל מאוד. הזקן הזה מרגיש כל כך הרבה חמימות. לאחר 3 ימים, הוא לקח את הפסל הזה, אמר לו, אדוני, בוא תראה. לקח את הפסל הזה, הטיח אותו ברצפה, אמר לו, השם הוא האלוקים. כך אברהם אבינו היה מקרב את הבריות לקדוש ברוך הוא. יש פרשה מעניינת בתורה שנקראת פרשת לך לך. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך מארצך. ואז אברהם היה בגיל 75 ושרה בגיל 65. היא הייתה קטנה ממנו ב10 שנים. מספר המדרש שאברהם אבינו היה הולך קדימה. ושרה אמנו הייתה הולכת מאחור. שרה אמנו הייתה האישה היפה ביותר בעולם. כך חז"ל אומרים במסכת מגילה. תנו רבנן, 4 נשים יפהפיות היו בעולם. מי הם? שרה, רחב, אביגיל ואסתר. אומרים, אסתר הייתה ירקרוקת, זה לא בטוח שהיא הכי יפה. אמרו, לא אסתר, אלא ושתי, ושתי המלכה. 4 נשים הללו, הנשים היפות ביותר בעולם. הכי יפה מהם, זו שרה אמנו. המדרש אומר שאם נשים את שרה אמנו כנגד כל נשות העולם, זה כמו אור בחושך. שרה היא אור וכל נשות העולם חושך לעומת היופי שלה. יופי מופלג שאין כמוהו בעולם. אבל שרה אמנו הייתה צנועה ביותר, בגלל שהיא הייתה כל כך יפה. היא הייתה מסתירה את היופי הזה. למה? למען אברהם בעלה בלבד. הייתה שמה רעלה על הפנים. יום אחד, המדרש מספר שאברהם אבינו יורד למצרים עם שרה, הוא הולך מקדימה והיא מאחוריו, תוך כדי היה שם אגם. הוא הסתכל לכיוון האגם, שרה אמנו הורידה את הרעלה מהפנים, פתאום הוא מסתכל על השיקוף, הוא רואה את הפנים שלה. אמר, אתה ידעתי כי אישה יפת מראית. אני יודע עכשיו איזה יופי, איזה יפה אשתי. שואלים חז"ל, אברהם אבינו, אחי, אתה לא מכיר את אשתך? אלא אברהם אבינו ראה אותה בצעירותה. אבל זה היה בגיל 65, הוא לא האמין שהחזיקה את היופי עד גיל כזה מופלג. אתה ידעתי כי אישה יפת מראית. אבל שרה אמנו תמיד היא באוהל עם אנשים שם, ומכבדת מאוד את בעלה, ומשתדלת מאוד. מעולם לא היה מריבה בין אברהם לשרה. השלום בית שהיה ביניהם היה שלום בית גדול ביותר. אברהם ושרה אמנו. מאברהם אבינו יוצא יצחק. אברהם אבינו היה מאוד מפורסם בעולם. עד כדי כך שאדם היה רוצה לברך את הבן שלו, מה אומר לו? בני, יהי רצון שתהיה כמו אברהם אבינו. כך היו מברכים. בזכותו ירדו הכללים לעולם, בזכותו נפקדו עקרות, בזכותו התפרנסו אנשים. כל הברכה לעולם הגיעה בזכות אברהם אבינו. מאברהם יוצא יצחק, ומיצחק יוצא יעקב אבינו. יעקב אבינו יוצא לחרן. הוא מגיע לחרן, ושם בחרן הוא צריך לפגוש את מי? את אשתו לעתיד, את רחל אמנו. הוא פוגש אותה ליד הבאר, אבל זה לא צנוע להיפגש לפני החתונה. אומר לה יעקב אבינו שהוא רואה ברוח הקודש היא אשתו, שהיא עתידה להינשא לו. אמרה לו, תדע לך, האבא לבן הוא רמאי. אמר לה, אני אגיד לך דבר אחד, אני אגיד לך סימן, שביום החתונה אני אשאל אותך מהו הסימן, אז תגידי לי את הסימן הזה. חנה, חטא זו חלה, כוונה הפרשת חלה, נון נידה, כוונה תארת המשפחה, והי הדלקת הנר. הדלקת הנר זה 3 מצוות בבית היהודי. חנה, ראשי תיבות, אשרי הכל בת ישראל שזוכה לכך. אם היא זוכה להפריש חלה, כשהיא אופה חלות בשיעור ההפרשה הראוי, והיא מברכת על הפרשת חלה, והיא בערב שבת מדליקה נר לכבוד שבת קודש, היא שמה צעיף על הראש, היא מברכת את הברכה היקרה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. היא מדליקה תחילת הימני, לאחר מכן את השמאלי, היא מדליקה את נרות השבת, היא יכולה לבקש בקשות, שערי השמיים נפתחו לה. היא יכולה לבקש, תבקש על עצמה, על בעלה, על הילדים, על עם ישראל, על החיילים, על כל כלל ישראל, על הישועה, על הפרנסה, על הכל תבקש. למה? היות שהזמן הזה עכשיו מאוד מסוגל בשמיים. ותארת המשפחה, המצווה היסודית לכל בית יהודי, פגשתי יום אחד זוג, בעל ואישה. אמנם לא שומרי תורה מצוות, אבל אמר לי הבעל דבר אחד.
זה מאוד יחשים אותי. אמר לי, תדע לך, יש לי יסוד ביהדות שאני לא זז ממנו. אני כל בוקר מניח תפילין, אשתי מדליקה נרות שבת, ותארת המשפחה אנחנו שומרים. אתם יודעים מה אמרתי לו? אמרתי לו, אשריך ואשרי חלקך. תדע לך שאתה מאוד חשוב בשמיים. אתה יודע מה זה לשמור את היסוד הזה של תארת המשפחה? זה מחזק את בדק הבית, את כל החוזק של הבית. לפעמים כשאין תארת המשפחה בבית, יש לפעמים זעם בלב שיכול להיות של הבעל, של האישה, מחוסר תארה שהטומאה הזאת גורמת. אשרב בית שזוכים לבנות את היסודות, את השבת הקדושה, הדלקת הנרות, קידוש ליל שבת, הנחת התפילין, תארת המשפחה, דברים נפלאים ביותר, אשרב כל בית כזה. היא רצון שכל עם ישראל יזכה לכך. והנה, יעקב אבינו עובד אצל לבן 7 שנים בעבור רחל. במשך 7 שנים הללו, היה שולח יעקב אבינו מתנות לרחל. מה היה עושה לבן? היה לוקח את המתנות האלו, נותן אותם ללאה, ללאה אימנו. לאה הייתה מקבלת את המתנות, ומה היא בטוחה? שיעקב עובד בשבילה. והיא לא יודעת שיעקב עובד בעצם בשביל רחל. 7 שנים, לאחר 7 שנים, היה אמור להתחתן איתה יעקב אבינו. ואז הכינו שם סעודה מאוד גדולה. באותו לילה הבינה רחל אימנו, שאבא שלה רוצה לסדר את יעקב, ורוצה להכניס את לאה לחדר במקום רחל. שמע את זאת רחל, עכשיו אם היא לא תגיד שום מילה, באותו לילה ישאל יעקב את לאה, מה הם הסימנים? היא לא תדע להגיד מה הם הסימנים, יהיה בושה גדולה למי? בושה גדולה ללאה, אמרה רחל, אני לא מוכנה. אני לא מוכנה שאחותי תתבייש. רגע, תמתיני רחל, עכשיו את יודעת מה יקרה? אם עכשיו תוותרי לה, עם ישראל עתיד לצאת מיעקב אבינו. כל העתיד שלך, זה החתן שלך מששת ימי בראשית. איתו את צריכה, הוא עובד בשבילך, אותך הוא אוהב. את הולכת לוותר הכל, אומרת רחל, אחותי תתבייש, זה לא שווה שום דבר. הולכת רחל ואומרת ללאה את הסימנים. מספרת לה את הסימנים. באותו לילה, יעקב אבינו שומע את הסימנים מלאה. למחרת בבוקר, הוא שומע שזו לאה, הוא מבין שזו לאה. אומר ללבן, למה רימיתני? אומר לו לבן, אצלנו נהוג שלא נותנים את הצעירה לפני הבחירה. תעבוד עוד 7 שנים ואני אתן לך את זו. אמר לו, בסדר, אחרי 7 ימים היא כבר נתן לו את רחל, אבל עבד בשבילה עוד 7 שנים נוספות. והנה, לאחר כמה שנים, לאה מביאה ילדים, מביאה את ראובן, ולאחר מכן את שאר הילדים. יום אחד, רחל עדיין לא מביאה ילדים, רחל עדיין עקרה. יום אחד, אומרת התורה הקדושה, יוצא ראובן לשדה ומצא דודאים. אתם יודעים מה זה דודאים? זה צמח שיש לו סגולה להיריון. הדמות של הצמח הזה זה כמו איש ואישה. הוא ישר מגיע עם הדודאים, שומעת רחל שראובן מצא דודאים, היא באה לאימא שלו, ללאה, לאחותה. אומרת רחל ללאה, תני נא לי מדודאי בנך. את יודעת שאני רוצה הריון, תני נא לי מדודאי בנך. אומרת ללאה, דבר מדהים, אמעת קחתך את אישי וגם מדודאי בני? הכוונה, לא מספיק לקחת את בעלי, את רוצה גם את הדודאים של הבן שלי? היא לקחה את בעלה, היא נתנה לה את בעלה. הרי בשביל מי עבד יעקב 7 שנים? בשביל רחל. אז איך אומרת לאה, אמעת קחתך את אישי, לקחת את בעלי? אתם יודעים, חידוש נפלא, זה הרב שוורדרון, זכר צדיק לברכה, מבאר חידוש נפלא. לאה אימנו, במשך 7 שנים היא הייתה בטוחה שיעקב עובד בשבילה. לא בשביל רחל. ביום שהיא נתנה לה את הסימני בזכות צניעות שהייתה בה ברחל, אומרים חזל, מסרה לה את הסימנים. מה אמרה רחל באותו ערב של החתונה ללאה? אמרה לה, היא לא אמרה לה, יעקב עבד בשבילי, מסר לי סימנים. היא אמרה לה, תדעי לך, אחותי, יש 3 מצוות אצל משפחת יעקב. מה הם? חנה, חלה, נידה והדלקת הנר. תדעי לך שיש לו 3 מצוות, אלה הסימנים שלהם. ואז כששאל יעקב את לאה, מה הם הסימנים? היא נזכרה. אמרה לו, חלה, נידה, הדלקת הנר. היא לא אמרה לה שיעקב עבד בשבילה. ואז חשבה לאה שיעקב עובד בשבילה 7 שנים. אומר לה, אמרה לה, מה עושה רחל? אמרה לה, תדעי, היום זה התור שלי, אני מוותרת לך. אני מוותרת לך על התור. ואז זכתה כך רחל אימנו. תראו כמה, איזה
פסגת המידות היה לרחל אמנו. כמה צדיקה היא הייתה, איך אפשר? רחל אמנו הייתה שתקנית, הייתה מעבירה על המידות. לעתיד לבוא שעם ישראל גלו לחורבן, בחורבן בית המקדש גדו לבבל. באו האבות הקדושים, כל הצדיקים והחכמים, ביקשו מהקדוש ברוך רחמים, הוא לא שמע להם. פתאום באה רחל, אמרה ריבונו של עולם, אני ויתרתי לאחותי, אנא תוותר לעם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, רחל, בשבילך, בשבילך אני מוותר, וזה שנאמר, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה מענה להנחם, הבטיח הקדוש ברוך הוא לרחל, תדעי לך, בשבילך רחל, אני מחזיר את עם ישראל מהגלות, ייבנה בית המקדש השלישי, היום מה שנשאר לנו זה רק הכותל המערבי, אותו קיר, של, החיצון של, של הר הבית, רק הקיר הזה נשאר לנו, הכותל המערבי. לעתיד יהיה לנו את בית המקדש, בית המקדש השלישי, בזכות רחל אמנו, בזכות המידות הצרומיות שלה. זו רחל אמנו. זה הלקחים הנפלאים, צופים יקרים, שאנחנו צריכים ללמוד מאבותינו הקדושים, מאמותינו הקדושות. יש לנו שלושה אבות, ויש לנו ארבע אמהות. ואז כשמברכים את הבן בליל שבת, אומרים ישמחה אלוקים כאפריים וכמנשה. וכשמברכים את הבת, ההורים צריכים לברך את הבנות, אומרים ישמח אלוקים כשרה, רבקה, רחל ולאה. בזכות אמותינו הקדושות, המידות טרומיות שלהם, אנו זוכים המון המון. אדם כל שיודע וזוכה בכל יום לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא בתפילה, איך הוא פותח את תפילתו, תפילת ה-18? השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ואז הוא מברך, ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. והוא חותם, ברוך אתה השם, מגן אברהם, שיגן על אברהם, בזכותו יגן עלינו. הזכות של אבותינו הקדושים היא מאוד גדולה בשמיים, שמגינה על עם ישראל מאוד מאוד. לפעמים שיש צרות מצד כל האויבים של עם ישראל, ואנו ניצלים, זה גם בזכות אבותינו הקדושים. עלינו ללמוד את דרכיהם, ללמוד מבידותיהם, ועל ידי כך נגרום נחת רוח לקדוש ברוך הוא. יהי רצון שהצופים בבית יתברכו בכל טוב.